אלי, שמעתי את מירב כהן. האמת היא, זה לא היום, אבל אני לא יכול להתאפק. אתם לא יכולים להתאפק. עם ישראל נמצא במלחמה, ואתם כל הזמן תוקפים את הממשלה, את רושם, זה מה שמעניין אתכם. קראת להם מלוכות, קראת להם משתמטים, עשיתם שלטים בתל אביב. אין לכם בושה. תפסיקו, תפסיקו. יש מספיק זמן אחרי זה להעלות את הכל. אבל תפסיקו לפגוע במורל הלאומי, בחיילים של לוחמים. אדוני היושב ראש, אני... תגיד לי, אתה רציני כאילו? זה מה שאמרת עליהם? רציני מאוד. אתה רציני? אתה עשית כאן קמפיין שלם על החיילים. שמעתי אתכם עכשיו. זה נראה לך... אני מעולם לא עושה קמפיין. אם אתם הייתם אופוזיציה בתקופה כזאת, לא היינו יושבים פה דקה. אני לא, האמת היא שאני מתבייש בהתנהגות שלכם, אז לכן אני לא רוצה להרחיב. אני לא רוצה להרחיב. אתה רציני? אני לא רוצה להרחיב. אתה יודע... חבל, תני לי, תני לי. תני לי, תאמין לי, יהיה לי זמן מספיק לאחרי שחיילי צה"ל יחזרו איש איש לביתו בבריאות. רק שנייה, דקה. אז אנחנו... אמרתי. אז אנחנו אז נבוא וננהל את הוויכוח ש... ונבדוק את הפרטים, מה קרה במהלך הלחימה. הנה, בבקשה. שמעת חבר שלך? בבקשה. מה אמרת? להתפטר? ברור, מה זה כל מי שישב במהלך? זה הפוליטיקה הקטנה שלכם. אתם עוסקים כל היום רק בפוליטיקה. קטנה, כזאת קטנה. דרך אגב, מעולם אני לא זוכר שקראו לראש הממשלה להתפטר בלחימה. מעולם, בשום מלחמה. בשום מלחמה, מאז מלחמת השחרור ועד היום. אבל חבל, אני לא רוצה להשחית את דבריי על כל דברי ההבל שאתם מדברים ועל כל החתירה שאתם חותרים תחת, באמת, היסודות של עם ישראל.